ברוכים הבאים ללא קרינה בשבילך. קרינה ממונה חשמל אלחוטי בקיבוץ בצפון הארץ, סתיו 2013. זהו מונה חשמל אלחוטי המותקן היום בקיבוצים, יישובים ומשקי חשמל עצמאיים. המונה הוא אלחוטי והשידור של המונה הוא למעשה קרינת רדיו. מכיוון שמונה החשמל משדר באופן כמעט רציף במשך כל היום, זוהי למעשה חשיפה רציפה לקרינה. מד הקרינה אמנם נמצא בשדה הקרוב, אבל ניתן לראות נאמנה את השידור על ציר הזמן. המונה הזה מותקן במשרדו של אדם שהחל לפתח לאחרונה כאבי ראש קשים, בעיקר בעת השהייה במשרד. אלו רמות הקרינה במרחק של כחצי מטר מהמונה. רמות הקרינה נמוכות מהתקן הנהוג בארץ, וספק אם מודד קרינה מוסמך עם מד קרינה מאושר, אך לא רגיש בכלל לזהה אותן. אבל, כפי שאנחנו כבר יודעים, חשיפה לרמות אלו באופן יומיומי אינה בריאה ויכולה להוביל לכאבי ראש ותסמינים נוספים של חשיפה לקרינה ושל רגישות לקרינה. זוהי רמת הקרינה 20 סנטימטר מהמונה. העובדה כי המונה מותקן בתוך המשרד מקשה על הקליטה או מגדילה את החשיפה לקרינה. להזכירכם, בארצות הברית ובקנדה הותקנו רשתות שמונים בטכנולוגיה זו ונפגעים רבים. בחלק מהטכנולוגיות הנהוגות בשוק המונים החכמים, המונים מסוגלים לקלוט אותות ממונים אחרים ולשדרה מעלה. ביישוב אחר בו מצאתי מונה אלחוטי בבית של רגישה לקרינה, הפעלנו מד קרינה. גם שם השידור היה כמעט רציף. הבחנו כי כל 10 דקות נראה מצב בו המונים וכל השכונה מתחילים לשדר שוב ושוב אותות למונה שלא מצליח ליצור קשר. רמות הקרינה בעת המדידה בין הבתים הגיעו לרמות של 30 מיקרוואט לסנטימטר מרובע למשך מספר דקות. לפי בקשת נפגעת הקרינה ביישוב ההוא לא צילמתי את המדידה. מוני חשמל, גז ומים אלחוטיים נפרסים ברחבי הארץ. יש להתחיל פעילות ציבורית בנושא לפני שיהיה מאוחר מדי. למידע נוסף בקור בדף הפייסבוק נגד פריסה של מוני חשמל, מים וגז אלחוטיים ומקרינים. ובקרו באתר האינטרנט שלנו בדף המיועד למונים מלכותיים. תודה שצפיתם ולהתראות בפעם הבאה.